הם תמיד היו האויב. אני לא מקבלת את כל סיפורי איראן, ראש הנחש וכל זה. איראן היא פשוט התומך הנוכחי שלהם. אבל האויב שלנו, האויב המר ביותר שלנו, תמיד היה הפלסטיניות. פעם הם זכו לעזרה מהנאצים, ופעם מהפן-ערביסטים, ופעם מהסובייטים, ופעם מהאיראנים, ועכשיו רואים שטורקיה מתחממת על הקווים, אבל הם האויב, והזהות שלהם, האידיאולוגיה שלהם היא האויב. הזהות, האידיאולוגיה חייבת למות. שלום עינת ויף. שלום. אז את כתבת יחד עם עדי שוורץ את הספר מלחמת זכות השיבה, ונראה לי השאלה כאילו הראשונה שכדאי שנשאל זה בעצם מתי התפכחת כשכתבת את הספר, 7 לאוקטובר, האם היה שם איזשהו תהליך נוסף ב7 לאוקטובר? אז למעשה ב7 לאוקטובר לא היה תהליך נוסף, במובן מסוים זה היה המימוש היום של התרחישים, או לא התרחיש במובן הזה, אבל של דברים שעדי ואני אמרנו לאורך הרבה מאוד שנים. התהליך שלי למעשה מתחיל סביב תחילת המאה. אני גדלה במה שמכונה מחנה השלום, מאמינה בשטחים תמורת שלום. הדור שלי גדל לאינתיפאדה הראשונה, היום היא נשכחה, אבל היה לה אפקט אדיר, כי כל הדימויים בה פתאום התהפכו, הפלסטינים בשטחים השתמשו ברוגטקות, ואנחנו היינו כולנו מצוידים, אז רק רגע, אז הם דוד ואנחנו גוליית, להם היה בקבוק תברה, בקבוק תברה זה בקבוק מולוטוב, אנחנו היינו עם הטנק, אז רק רגע, אנחנו הסורים, הם דגניה, ובעצם אמרתי שזהו, כלומר זה עם שרוצה את חירותו, רוצה מדינה, והצבעתי לכל מי שהלך לבדוק את זה. ובשנות ה-90 אופוריה, ברק בקמפ דיוויד, ואני בעצם רואה שכשניתנת להם ההזדמנות, שתהיה להם מדינה, הם לא לוקחים אותה. שוב ושוב, ערפאת ב-2000, אבו מאזן ב-2008, באמצע ההתנתקות של שרון, ואני מתחילה לשאול, אז מה הם כן רוצים? כי זה לא מדינה. ואני נפגשת עם פלסטינים, ועושה את המחקר שבסוף הופך יחד עם עדי למלחמת זכות השיבה, ומגלה שיאמר לזכותם, הפלסטינים אמרו מה הם רצו תמיד. הם לא משקרים. הם לא משקרים, זה דבר די מדהים. כלומר, הם למדו להשתמש במונחים, עדי ואני עכשיו מעדכנים את הספר, ונוציא מהדורה מחודשת, שתשקף כמובן את 7 באוקטובר. אבל אחד הדברים שאנחנו מראים שם, זה שאנחנו כוללים בספר סוג של מילון פלסטיני עברי. אז הם למדו להשתמש במונחים כמו זכויות, או צדק, או שיבה, או אפילו 2 מדינות, ואנחנו חושבים שזה אומר משהו, אבל אם אתה ממש מברר אצלם, אז אין ליהודים מדינה באף אחד מהתרחישים האלה, ובאף אחת מהמילים האלה. אז בוא נעשה גם משחק. כן. נגיד, אני פלסטיני, חס וחלילה, אני רוצה 2 מדינות, מה השאלה הבאה שבשביל לברר מה אני באמת רוצה? האם אחת משתי המדינות האלה היא מדינת היהודים? סליחה. את אמורה להיות פלסטינית, לא אני, כי לך יש את התשובות. אוקיי, אז את אומרת, את רוצה 2 מדינות, אני אומר לך, רגע, למה את בעצם מתכוונת? מדינת פלסטין, ומדינה לכם. מה זה אומר לכם? לכם, מדינת ישראל. נשמע טוב, יופי, אז איפה חותמים? איפה חותמים? זהו, כלומר, מה שקורה זה שהרבה אנשים לא יודעים לשאול את השאלות בסגנון, אני עם השנים פיתחתי אוזן מוזיקלית, אז השאלות שצריך לשאול זה, האם אתם מבינים שזה שאחת משתי המדינות היא מדינת היהודים? האם אתם מבינים שזה אומר שאתם לא פליטים? האם אתם מבינים שאתה אומר שאין לכם שיבה? ובכל הפעמים ב-20 שנים האחרונות שעשיתי את התרגילים האלה, יש לי דיאלוגים כאלה הרבה, באמת גיליתי שהם לא משקרים. לפעמים צריך ככה לחפור ולשאול ככה את השאלות, אבל הם לא משקרים. יש את זה גם on the record? זאת אומרת, לראות ממש את תהליך קילוף הבצל הזה שאת עושה? כי נראה לי זה משהו שיכול, אם רואים אותו, את יודעת, יחד עם השפת גוף ויחד עם הזה, פתאום הדברים נחשפים בצורה... שני המקרים היותר לאחרונה שאני זוכרת, אין לי אותם on the record, כי
אבל אני יכולה לספר, אז נגיד, אחד היה, אני מרצה הרבה בפני משלחות של סטודנטים, בעיקר סטודנטים לא יהודים שמגיעים לארץ מכל העולם. אז לפני כמה שנים הרציתי בפני משלחת סטודנטים מארצות הברית, הייתה שם אחת הסטודנטיות, הייתה ממה שהם מכונה Students for Justice in Palestine, ששוב, המילה צדק, אנחנו חושבים צדק, בסדר, שתהיה להם מדינה, שישלטו בגורלם, מבחינתם צדק יש רק אחד, צדק זה להפוך את אי הצדק שבהקמתה של מדינת ישראל על פניו. בכל מקרה, היא נמצאת בקהל, אני נותנת ההרצאה הקבועה שלי על מהו הסכסוך, ואז היא אומרת, את אמרת שהפלסטינים לא רוצים שלום. עכשיו, זה לא מה שאמרתי, למדתי מאוד לדייק, אמרתי שמעולם במאה השנים האחרונות לא היה חזון של שלום מהצד של ערביי המנדט, הפלסטינים שיש בו ליהודים מדינה, בשטח כלשהו. אבל היא אמרה, את אמרת שהפלסטינים לא רוצים שלום, ואז היא ממשיכה ואומרת, וזה לא נכון, אני רוצה שלום. עכשיו, 99.99% מהאנשים עוצרים פה, ואומרים, אינה טועה, הנה, לא סתם, ראש הסטודנטים למען צדק בפלסטין, היא רוצה שלום. אבל כמו שאמרתי, כבר פיתחתי אוזן מוזיקלית, אז אני שואלת אותם, איך נראה שלום? ולא ויתרתי לה, ולא משנה מה היא אמרה, ניסיתי לנעול אותה, האם בחזון השלום שלך יש ליהודים מדינה? ומה שהיה מדהים, שהיא לא הייתה מסוגלת. היא אמרה דברים כמו, אבל הציונות היא גזענות, אבל אתם זה, אתם פה, כלומר, כל האשמות, אבל היא לא יכלה. ודיברת על שפת גוף, מה שהיה מדהים זה שכאילו המתח בחדר הלך ועלה, כי סטודנטים היום באמריקה לא רגילים שמאתגרים אותם, לא רגילים שלא מוותרים להם. זה לא הוגן אפילו. איך אני מעיזה בכלל לנסות לנעול אותה. ואז באיזה שעה פשוט הסטודנטים התחילו לצעוק עליי, ובזה כאילו שם זה נעצר. אבל היא לא שקרה. כלומר, השלום שלה לא הייתה בו מדינה יהודית. אבל למה הם לא משקרים? אני משתגע, כי כאילו אנחנו יודעים שפוליטיקאים, אנחנו סולחים להם אם הם משקרים. ובמיוחד אם הם משקרים בזירה הבינלאומית, זה נתפס כאילו כי הנה, נגיד נתניהו עשה להם תרגיל, כופף להם את היד. במקרה שלנו תמיד מכופפים לנתניהו את היד, אבל נשאיר את זה להמשך השיחה. הנה, כל הביביסטים עזבו. יופי, עכשיו אנחנו ב-safe space. זה ספק, אני חושבת שהם יודעים את זה יותר מכולם, אבל כן. אני רוצה שנדבר גם על האלמנטים הפסיכולוגיים, אבל למה הם לא משקרים? באמת, אני לא מבין. איך הם אומרים רק את האמת? יש פה משהו מאוד זר לי. כי בסוף זו מהות זהותם. כלומר, זה מי שהם. במשך השנים יש אנשים שכותבים לי, וזה אומרים, עינת, למה את קוראת להם פלסטינים? בזה שאת קוראת להם פלסטינים, את בעצם מחזקת את הנרטיב שלהם, ואני מבינה, אני יודעת כמובן על מה הם מדברים, וחשבתי על זה הרבה, ובעצם הגעתי מסקנה שהשם הזה בהרבה מובנים הוא מאוד מדויק, כי הרי השם פלסטין מלכתחילה משקף את הגניבה, של מה שבכתב המנדט הרי דובר שהזכות להגדרה עצמית לעם היהודי תהיה מבוססת על הקשר ההיסטורי בין העם היהודי with Palestine. כלומר, לפני 100 שנה, כולם ידעו שפלסטיין זה פשוט השם הגיאוגרפי ל-Holy Land, לארץ שבה ליהודים היו מלכויות. אז הם לקחו את השם פלסטין אחרי שאנחנו קראנו לעצמנו בעצם מדינת ישראל. כלומר, זה שם שיש בו גניבת זהות, זה שם שיש בו ניסיון למחוק, ואז יש משפט כמו Palestine for Palestinians, שצריך ב3 מאמרים כדי להסביר למה הכל כאן עקום, אבל השם הזה, הגנבת זהות, היא אמיתית, כלומר, השם הזה הוא מדויק. היום אני כבר קוראת לזה באנגלית יותר Palestinianism, או פלסטיניות. אז אני אומרת, הפלסטיניות, שהיא בעצם זהות שבנויה על שלילת הציונות, אין בה מרכיב קונסטרוקטיבי, אין בה מרכיב שאומר, אנחנו רוצים הגדרה עצמית, אנחנו רוצים מדינה, לכן זה לא נקרא Students for an Independent State in Palestine. זו מטרה שאפשר להשיג. לא, Students for Justice. Justice זה משהו אחר. אז הם למדו להשתמש במילים שנשמעות באופן מסוים לאוזניים מערביות, אבל בגלל שהזהות שלהם בנויה על שלילת הציונות, הם לא מסוגלים להגיד משהו שהוא לא מי שהם. ואז, נשאלת השאלה, אני חושב, הרבה אנשים ככה, שאמרת להם שאת מגיעה, אמרו, אוקיי, מה התוכנית שלך? אוקיי. מה את בסוף מציעה? אוקיי, אז הכל שם שקר בצד השני, או אמת, רק אמת. אוקיי, לא, אני אומר, הכל
נרטיב שמבוסס על שלילת הזהות של הצד השני, בלי שום דבר קונסטרוקטיבי, כמו שאמרת עכשיו, ואז, אוקיי, אז אי אפשר אפילו לגרום להם לשקר. הם אפילו לא גמישים במה שיוצא להם מהפה לצורכי משא ומתן. מה עושים איתם? אז בעצם הדבר היחיד, וזה נשמע קשה, אבל הזהות הזאת, לא האנשים, צריכה להיות מאוד ברורה, הזהות, האידיאולוגיה חייבת למות. האנשים לא, כלומר צריך לחזור, דיברנו על המילה פלסטין, צריך להגיע למצב שהם חוזרים להיות ערבים. ערבים, מוסלמים, ואז השאלה הפוליטית הופכת להיות איך הם רוצים לשלוט בגורלם, האם דרך הסתבכות לירדן או מצרים, האם דרך הקמת 7 אמירויות, כמו שמרדכי קידר ממליץ, האם דרך מדינה נוספת, אלה הופכות להיות בעיניי שאלות מסדר גודל משני, אחרי שאתה עוסק בלב הבעיה. עכשיו, לכאורה אמרתי כאן משהו פשוט, אבל על גבול הבלתי אפשרי, אם לא בלתי אפשרי. כן, אינדוס הזהות שלהם. כלומר בעצם להגיד, הם לא יכולים להיות עוד עם שכל מה שמחבר אותו, זה רק הרצון להרוס את מה שבנינו. זה לא יכול להתקיים. או ננסח את זה אחרת, כל עוד זה מתקיים, זה מלחמת תמיד, בעצימות גדולה, בעצימות נמוכה, אבל אז זה מלחמה, ואני אגב כאן רוצה להגיד, נגיע לזה, אבל הם תמיד היו האויב. אני לא מקבלת את כל סיפורי איראן, ראש הנחש וכל זה. איראן היא פשוט התומך הנוכחי שלהם, אבל האויב שלנו, האויב המר ביותר שלנו, תמיד היה הפלסטיניות. פעם הם זכו לעזרה מהנאצים, ופעם מהפן-ערביסטים, ופעם מהסובייטים, ופעם מהאיראנים, ועכשיו רואים שטורקיה מתחממת על הקווים, אבל הם האויב, והזהות שלהם, האידיאולוגיה שלהם היא האויב, ולכן הדרך היחידה זה שתהיה זהות אחרת, זהות שמבקשת לחיות לצידנו ולא במקומנו. עכשיו, איך משיגים את זה? אז קודם כל, אני אומרת, זו המטרה. נעצור את זה. לא, כי אמרת פה משהו שהוא, לפי דעתי צריך ביאור כלשהו, כי את בעצם אומרת, הם לא הכלי להשמדתנו, בעצם הם לא איזושהי יד האריכתא של האויב, אלא הם האויב. זאת אומרת, הם בעצם מובילים משהו, כי עד עכשיו אני מסתכל על זה בתור ערפאת, הוא בסך הכל פרוקסי סובייטי. כן. אבו מאזן הוא פרוקסי של נקרא לזה הליגה הערבית, שבעצם היא האויב, כי הרי הליגה הערבית מעולם לא התכנסה על נושא אחר, שהוא לא המאבק הפלסטיני להשמדתנו. לא היה לה שום סיבת קיום אחרת. אבל שים לב, כולם היו ונעלמו, והם נותרו. אז אתה יכול להגיד אמירה שיש בה משהו שהם הכלי שאליו בכל דור ודור מתנקז שונא ישראל הגדול ביותר לתמוך בהם. אבל הם עדיין הכלי שעל סף דלתנו. כלומר, בסוף את המלחמות שלנו לא ניהלנו מול ברית המועצות. נכון, מול מצרים, מול סוריה. אבל בסוף הם על סף דלתנו. וזה גם בסוף הביקורת האדירה שלי להתנהלות שלנו, בטח של הממשלה הנוכחית, אבל גם הרבה לפני, הזלזול בהם. הזלזול בהם קודם כל בזה שהם רציניים, באידיאולוגיה שלהם, ובכך שהם האויב. תמיד הנטייה הייתה לשים אותם כאילו הכי בסוף, יש איראן, יש חיזבאללה, ואז הם. אני טוענת הפוך. באמת, אני חושב שכמעט כל אחד אמור לטעון הפוך. מאז 7 לאוקטובר, אתה רואה שאנשים שמגיעים עם נשק קל, לא דברים מטורפים, סתם טויוטות וזה, אם הם נמצאים כל כך קרוב, הנזק שלהם הוא אדיר. מה, כמה זה היה? 4-5 שעות, 1,400 הרוגים? נכון? זה הסדרי גודל. ורקטות וטילים, גם סדאם וגם צבא סוריה הפציץ מתישהו, לא יותר מדי, את גונן ואת גדות ודברים קרובים, אבל כמה הרוגים היו מהפצצות ארטילריות על ישראל אי פעם? נגיד, 100 איש ואני מגזים. אולי 50? פחות. זאת אומרת, זה בעיקר אפקט פסיכולוגי של טרור, אבל בוא נחזור בעצם לשאלה של, אז מה עושים איתם? אוקיי. אז קודם כל יש חשיבות אדירה להגדרת המטרה. כי הגדרת המטרה הזאת, גם אם היא נשמעת מטורפת, היא בעצם כוכב הצפון. ואני אגיד אפילו, גם אם אנחנו חושבים שלא בהכרח נגיע אליה, או לא בימי חיינו, או לא ב100 השנים הקרובות,
השאלה האם אנחנו כל הזמן חותרים אליה. כי הם כל הזמן חותרים לקץ הציונות. הם נורא ברורים לגבי זה, והם מה שנקרא, כרגע לא יסתדר, נמשיך הלאה. אתה רואה את זה גם עכשיו. כלומר, הם כל הזמן חותרים למטרה מאוד ברורה. אנחנו צריכים לחתור מולם למטרה הפוכה, אחרת אנחנו כל הזמן נספוג את מה שהם בונים. והמטרה ההפוכה, לפעמים אני קוראת לה חתירה לשלום על בסיס ציונות ערבית. כלומר, הם צריכים לקבל את זכותו של העם היהודי להגדרה עצמית פה. הם צריכים להפוך למי שרוצים לחיות לצידנו ולא במקומנו. זו המטרה. יש חשיבות אדירה בעיניי לכך שישראל מארגנת את כל הדיפלומטיה שלה, את התפיסה הצבאית שלה, את איך שהיא מתנהלת מול מדינות, סביב הרעיון הזה. לשם אנחנו חותרים. עכשיו אתה שואל את עצמך ביום-יום, האם הצעד שלי מקדם אותי צעד לעבר כוכב הצפון הזה, או מרחיק אותי? כוכב הצפון הזה אבל הוא מאוד ממוקד בהם, הוא לא ממוקד בעצמנו. הוא לא אומר מה אנחנו רוצים, אלא מה אנחנו רוצים שהצד השני יהיה או יקרה לו. כי בסוף זה העיקר, כלומר, אני יודעת שלהרבה אנשים מאוד לא נוח עם זה, אנחנו חיים בעולם שזה, אתה צריך קודם כל לעבוד על עצמך, לשנות את עצמך, אבל באופן עמוק, אנחנו לא הבעיה פה, מלבד קיומנו הריבוני. כלומר, כשאתה רואה טקסטים ערבים, פלסטינים ישנים, הם מדברים כל הזמן על Zionist aggression. עכשיו, בהרבה מובנים זה מינוח מאוד מדויק. כי Zionist aggression הוא הזייניזם. כלומר, הוא זה שהיהודים העזו לדמיין עצמם שווים, ריבונים, עם חוט שדרה, עם גאווה, אדונים לגורלם. עצם זה שיהודים העזו לדמיין את זה, זה כבר aggression. אני אנסה רגע לתת אנלוגיה. נגיד שאת יושבת פה, אז אין פה עינת aggression, אין פה... אלא אם כן, אני לא מסכים שתהי פה. נגיד, ברגע שאני לא מסכים שתהי פה, ואני אומר לך, עינת, אנחנו מבקשים. ומאותו רגע, את מפרה את זכות הקניין שלי על הבית, את הריבונות שלי, וגם אם את לא נוגעת באף אחד, לא נוגעת בשום ציוד, ועצם זה שאת פה, זה aggression, כי את לא אמורה להיות פה. אז אולי גם הציונות, עצם זה שהיא פה במקום שהיא לא אמורה להיות, הם אמורים להיות מפוזרים, מושפלים, כדימי, זה בעצמו הופך אותם לאשמים מיידיים, גם לפני שהם יראו את היריעה הראשונה, לפני שהם עשו שום דבר. כן, וזה לא רק עצם הנוכחות, זה הדבר שבשמו הם נוכחים פה. הם נוכחים כאן לא בשם של איזה משלחת של איזה רב להתפלל בכותל וללכת למות. הם נוכחים פה בשם רעיון של שוויון, ריבונות, גאווה יהודית. מי שמע? כן, כאילו מי... אם אתה רוצה את המטאפורה שלך, זה אם מישהו חי בחברה שבה לאנשים אסור לדבר, והאישה מדברת, זה האגרשן. כלומר, איך היא מעיזה בכלל שלא לשחק את התפקיד שהועידו לה. אז זה הזייניסט אגרשן. כלומר, זה לא כמו שאמרת, היריעה הראשונה. ועבר שהם בעצם צודקים באמירה הזאת, היא מדויקת? היא מדויקת, כי הזייניסט אגרשן הוא הזייניזם. כלומר, האגרשן הוא בזה שהיהודים העזו לדמיין עצמם ריבונים. עכשיו, בשאלת הפולו-אפ הקלאסית על מה שאת אומרת, זה מכיוון הדבר הזה כל כך רחוק מהמדיניות שלנו כיום, ונראה כל כך קשה להשגה, אז האם זאת הטרלה? ממש לא. ממש לא זה. זה עוד לא שאלו אותי. באמת? יופי. שזו הטרלה. אני צריך מדבקה. האם זו הטרלה? לא, זה חזון. אתה יכול להגיד שהחזונות הם הטרלות אם הם לא מתממשים, אבל לא, זה חזון, זה בעצם אומר, הוא בא ממשהו מאוד עמוק, הוא בא מאמירה שאומרת, קודם כל, אנחנו פה, כי כאן אנחנו ריבונים, וכאן אנחנו עם, וכאן אנחנו עושים שכל. במשך השנים, כשהייתי מסבירה, יש לי עוד הרצאה שאני עושה הרבה, מהי מדינה יהודית, היו כאלה שאומרים, טוב, הבנו, זכות הגדרה עצמית, לעם, אתם עם, אבל למה פה? הייתי אומרת, כל מקום אחר זו גלות. אפשר לחיות בכל מקום אחר, יהודים יכולים לחיות חיים מאוד טובים במקומות אחרים, אבל כעם, אנחנו רק פה, הגיונים כעם. קולקטיבית אנחנו קשורים רק לארץ אחת. לא, גם זו המציאות. זאת אומרת, תמיד אפשר לשאול שאלות על המציאות. למה אלזס היא בצרפת והיא לא בגרמניה? לא.
טוב, 70 שנה הלכו מכות על זה. נכון, אני אומר, כל גבול יוצר עימותי גבול. אז אתה אומר, בוא נבטל את הגבולות, ויהיה בסדר. אבל זה לא עימותי גבול, זה משהו יותר, כלומר, למה פה? ואני אומרת, כן, אנחנו בראייתנו פה, זה המקום היחידי שאנחנו כעם, יש מקום להגדרה עצמית. עכשיו, אם אתה מקבל שאנחנו באנו פה להיות ריבונים, ושלא תהיה גלות שלישית, ולא תהיה מצדה, אז זה אומר שהדרך היחידה שאנחנו חיים פה לא במלחמת תמיד, זה שהערבים מקבלים את קיומנו. כי הערבים, בהינתן הכיבושים במאה השביעית, באמת הצלחה פנומנלית, well done, זה אומר שהיהודים נדונו, נועדנו, תבחר את המילה, להתקיים כמיעוט יהודי במרחב ערבי. זה אומר שהיהודים תמיד היו מוכנים להתפשר. לא בגלל שאנחנו נחמדים, אלא כי אנחנו מבינים שאנחנו מיעוט במרחב ערבי. ולכן, באופן עמוק, כן, אנחנו יכולים להתקיים רק אם הם בראייתם מקבלים את קיומנו פה לא כאיזו השפלה שיש למחוק, אלא כדבר שהוא בראייתם חלק מזהותם. ולכן, אבל אנחנו צריכים לשדר את זה. אנחנו צריכים לשדר שהנוכחות שלנו פה היא הגיונית, היא לא זמנית. אני חושבת שבאופן עמוק, כשאנחנו משדרים קצת שאנחנו עוד שטטל, ואנחנו קצת זמניים, ואנחנו לא סגורים על למה אנחנו פה, ואנחנו מחכים לגלות השלישית, ונתניהו אמר פעם באיזה חוג תנ"ך, שהוא מקווה שנשרוד יותר מממלכת חשמונאי, אז האם יותר מ-120 שנה פחות? כלומר, כל עוד זה המיינדסט שלנו, אז האויבים שלנו, אני חושבת מאיזה מקום אפילו מאוד בסיסי, נענים למיינדסט הזה, ואומרים, אתם מתנהגים כאילו אתם אוטוטו לא הייתם פה, ואנחנו נדאג שזה יקרה. כאילו, יש טיימר על השולחן, השאלה אם הוא ארוך, קצר, אבל בוא נזרז את הקץ. עכשיו, שני דברים, שתי התייחסויות בקשר לדבר הזה. דבר ראשון, נראה לי שאנחנו מאוד נוטים לפשרות ולדברים כאלה, כי בעצם אין לנו בעיה זהותית גדולה מדי בקשר נקרא לזה, למערב או למזרח, אנחנו די עם הרבה מאוד הישגים כעם, כיחידים בתוך עם, נראה לי שאין לנו זה, ולערבים בסופו של דבר הם רוצים כל מיני לחזור למאה העשירית, מאה ה-11, מוחם, יש להם בעיה, הם באמת אמורים להיות כאילו פנינת האנושות, ובעצם כבר 400-500 שנה הם בירידה מתמדת, ויש להם בעיה זהותית עם עצמם, אז הם חייבים להוריד את מי שלמעלה, כי הם לא מצליחים להעלות את עצמם למעלה, זה לא עובד להם. אז אני חושבת שהרבה מהמפתח הוא כאן, אני חושבת שזה לא מקרי, שערבים שמתחילה להיות להם זהות יותר מודרנית, יותר מצליחנית, במפרץ למשל, הם פחות אובססיביים לגבי האנטי-ציונות. ואני מסכימה איתך, אני חושבת שזה לא מקרי, כי תמיד יש במרכיב האנטי-ציונות והאנטישמיות מרכיב של שעיר לעזאזל, כל הצרות שלי זה בגללם, לוליהם מצבי היה הרבה יותר טוב, אבל כשמצבך יותר טוב, אז כבר אתה מרגיש פחות צורך להאשים את האלה בכל הצרות שלך, ואני חושבת שבזה גם מצוי העתיד, כלומר ביצירת זהות ערבית, מודרנית, מצליחה, שמביטה קדימה, ושרואה, אני דווקא כמעט ברמה תיאולוגית, שרואה את העתיד הערבי בזה שכן מקבל את זה שליהודים תהיה פה מדינה, ורואה את זה כחלק מההצלחה שלהם, מהמודרניות שלהם, מזה שהם מייצרים זהות מוסלמית, שהיא מקבלת את העם היהודי פה. מבחינתי זה בדיוק הכיוון העתידי. אז בהתייחסות שנייה, זה בעצם, הם שאלו אותך, אבל למה דווקא פה? אז כמנהגך, אולי כדאי לשאול אותם שאלה חזרה. אוקיי, איפה? בואו תגידו לי נקודה אחת על הגלובוס, שזה בסדר שתהיה ריבונות יהודית. בלי ערבים ששולטים עליהם כזימי. אז אני בכלל לא שואלת אותם במובן הזה. אבל אפשר לעשות פה אחלה של כאילו קטע תקשורתי. לא, כי אני מכירה את זה. אני פשוט מכירה. הם יגידו, לא פה. אני אפילו אספר לך משהו יותר מעניין. יש בחור מקסים, לואי אל שריף, יש לו נוכחות מאוד יפה באינסטגרם, הוא בחור שגדל בסעודיה, הוא אמירתי, הוא משפיען רשת כזה, היה רדיקלי, אנטי-ציוני, עכשיו מאוד פרו-ישראל. בקיץ האחרון היינו שנינו בכנס של מחנכים יהודים, זה היה בארצות הברית. עכשיו תזכור, הקהל זה מחנכים יהודים. לואי אוהב לבוא לכנסים האלה, מה שנקרא בלבוש הערבי המלא של המפרץ, והוא יושב מולם ואומר, תראו,
אם הסיפור שלכם זה סיפור של פרעות ורדיפות ושואה, אומר, אני מבין, אבל מה אתם רוצים ממני? אומר, אבל אם הסיפור שלכם זה שאתם, העם היהודי, עם קשר היסטורי לארץ הזאת, באתם כאן לממש את הריבונות בארץ היחידה שבה יש לכם קשר היסטורי, אומר, את זה אני כערבי ומוסלמי יכול להבין. אומר, זה חלק מהתרבות שלי, זה חלק מההיסטוריה שלי. עכשיו, אתה צריך להבין את הרגע הזה, שערבי יושב מול מחנכים יהודים, ואומר להם, הסיפור שלכם זה לא הרדיפות, הסיפור שלכם לפני כן הוא הקשר לארץ הזאת. ואת זה אתם צריכים לספר לי, כי הוא אומר, כערבי ומוסלמי, אני הרבה יותר יכול לחיות עם הסיפור הזה. ולכן הוא עושה את זה בצורה חיובית, אבל כשאתה אומר לאנשים, אם לא פה אז איפה, הם יגידו לו מה שנקרא, לא ענייננו, מה אכפת לנו? לא ענייננו, תמצאו מקום, לא פה. אז הנה, אני אראה לה פריים, he's the one to blame, זה הרצל הוא מי שצריך להאשים אותו. אני במקרה פותח פה עמוד אקראי, ובאמת לא הכנתי מראש, פשוט הספר אני מלמד אותו עכשיו, מצוקת היהודים איש לא יכחישנה, בכל הארצות בהם הם חיים במספר ניכר, הם נרדפים עם הרבה ועם מעט, שוויון הזכויות מבוטל, למעשה לרעתם כמעט בכל מקום. אף כי להלכה הוא קיים בחוק, והוא כמובן אומר שני עמודים לפני כן, הוא אומר שבגלל שהבעיה היא לא בעיה סוציאלית ולא בעיה דתית, היא בעיה מדינית, זה פתרון הוא פתרון מדיני. אז הרצל אומר לנו שזה המניפסט שלנו, מדינת היהודים. לא, בתור מי שמאוד אוהבת את הבחור, לא. הוא מסביר את המצוקה של אותו הרגע, ובמובן הזה, אגב, הוא גאון. כלומר, הוא ידע לזהות, צריך באמת להבין את הרגע. הוא כותב ברגע שהיהודים הם קובעי הטעם בווינה, הם האליטה בווינה, כלומר, השיגו את האמנסיפציה, שהוא ברגע הזה בעצם יודע שאדמת אירופה בוערת, זה גאונות ממש. אבל לא, הוא מדבר באופן בסיסי. אנחנו חיים בעידן של עמים שמדברים על הגדרה עצמית. אם מדברים על הגדרה עצמית לעמים, אז אנחנו עם. המשפט הכי חשוב הרי של הרצל בספר, זה לא על הרדיפות. הוא אומר, אנחנו עם אחד. ובזה הוא בעצם מוחק 100 שנות אמנסיפציה. הוא אומר, הניסיון להיות צרפתים בני דת משה, גרמנים בני דת משה, זה לא הולך לקרות. רגע, במקרה פשוט אמרת את המשפט שהסתכלתי עם העיניים עליו. ממש במקרה, אנחנו שוב uncut, זה עלינו לעשותה תחילה לשאלת עולם מדינית, את השאלה היהודית, הטעונה הסדר במועצת עמי התרבות. עם אנחנו, עם אחד. בדיוק. כמו שאמר. נכון. זה המשפט הכי חשוב שם. כלומר, הוא בעצם בא ואומר, אנחנו לא יחידים שיש להם איזה ריטואלים, ולכן אפשר להיות צרפתים או גרמנים בני דת משה, אבל אם זה יצליח סבבה, אבל אנחנו בראש ובראשונה עם, ולכן אנחנו עם, לא פחות מהגרמנים, מהצרפתים, מהפולנים, מהסלובקים, מהסלובנים, ולכן לנו יש את הזכות להגדרה עצמית, כמו כל האחרים, ואם קיבלנו סטפ 1 שאנחנו עם, כלומר יש לנו זכות להגדרה עצמית סטפ 2, סטפ 3 זה אומר איפה, וזכות ההגדרה העצמית של העם היהודי חוזרת למקום היחידי שבו העם כעם קשור, וזה ארץ ישראל. זה באמת מצחיק שמישהו עם ג'לביה והקפיה וזה משכנע מחנכים יהודיים ככל הנראה על הרצף הדמוקרטי פרוגרסיבי, כאילו תקנו לעצמכם עמוד שדרה. שיהיה לכם זהות שהיא לא זהות בגלל שרע לנו אז, אלא כי מגיע לנו, כי זה מי שאתם, נורא בסיסי, כן. זה מי שאתם, ואני כערבי ומוסלמי שקורא את הספרים, אני יודע שזה מי שאתם, אז תגידו לי שזה מי שאתם. אבל הם לא השתכנעו בעצם. אני חושבת אני לא יכולה לדעת, אבל אני חושבת שדבר כזה יש לו אפקט, זה דבר משמעותי, גם תראה, אצל הרבה יהודים, אנחנו למדנו לקחת דברים, כלומר, יש דברים שהם כל כך מובנים מאליהם, שאנחנו אפילו לא תוהים לגביהם. עוד אחת שהייתה באותו כנס, סיפרה לי שהיא מרגישה שהיא צריכה להתחיל לדבר עם ישראלים, דוברים ישראלים שבאים לחול. כי הם לא מדגישים את זה. והיא אמרה להם, תגידו, אתם חושבים שיש לכם קשר היסטורי לארץ הזאת? אז איזה בחור ישראלי אמר לה, ברור.
היא אומרת לו, לא ברור. הוא אומר, מה זאת אומרת לא ברור? זה כמו שיש לי שתי אוזניים. היא אמרה לו, יופי, אז עכשיו אני צריכה שכשאתה מסתובב בקמפוסים באמריקה, תגיד להם שיש לך שתי אוזניים, כי אנחנו נמצאים מול מהלך אדיר, שאומר שאין לך שתי אוזניים. כלומר, יש כאן מהלך אקטיבי, למחוק את הקשר ההיסטורי בין עם ישראל לארץ ישראל, ולכן אנחנו הרבה פעמים צריכים לחזור ולהגיד את הדברים שלנו, אולי הם כל כך מובנים אליהם, שנראה לנו מוזר להגיד אותם, אבל צריך. אבל, טוב, כן. לא, אני אומר לעצמי, מאוד קשה לדבר על דברים שהם כל כך obvious, וגם שואלים אותך, נראה לי, אני משאר לעצמי, אם הייתי במשלחת בחול, אני חושב שהיו שואלים אותי על הפלסטינים, היו שואלים אותי על למה המצב בעזה, על זה, לא היו שואלים אותי על עצמי, על הזהות הישראלית שלי. ואז אתה צריך להגיד, כמו שמעון פרס, לא, זו השאלה, זו השאלה. בול. נכון. זה מאוד כאילו לא, זה מאוד כאילו, אני חושב שישראלים הם מאוד מאוד ישירים, כאילו אתה אומר, אם אני מתחמק משאלה זה לא בסדר, או אם אני אומר, רגע, לשאלה שלך יש פה איזה הנחת יסוד שאני צריך לפרק אותה, זה גם מרגיש לא בסדר. זאת אומרת, רוב האנשים כן עונים על שאלות. זה הדבר היחיד שבסדר, כלומר, הרבה ממה שאני עושה, זה תמיד להחזיר את הדברים לבסיס. והבסיס הוא, של העם היהודי, יש קשר היסטורי. לארץ הזאת, הוא עם, יש לו זכות להגדרה עצמית, ושבסיס הסכסוך היה, נותר, מעולם לא השתנה, חוסר הנכונות הערבית, לקבל את הדבר הזה. זהו. עכשיו, לא דיברתי כאן 10 דקות, נכון? כן. דקה. אז אני אחזיר אותנו גם לבסיס. כן. כי השאלה הראשונה ששאלתי, זה בעצם, התפקח, את הספר יצא לאור ב-2018. כן. מאז ועד 7 לאוקטובר עברו כמה שנים, אז מתי התפקחת? מה קרה לך, או בעצם שאלה אחרת, שהיא אותה שאלה, מה כן קרה לך ב7 לאוקטובר? אז קודם כל, אגב, חשוב לי מבחינת המונחים האלה, כי היום יש את הביטויים בישראל, התפקחת, לא התפקחת וזה, ואנשים גם אומרים לי, עינת, היית בשמאל, עכשיו את בימין, וזה, אני תמיד אומרת לו, לא, יכולתי איתה בכל היבט חברתי, סוציולוגי, כלכלי, ואפילו גם בנכונות שלי, מחר בבוקר לחלוק את הארץ, אם הערבים מסיימים את מלחמתם בציונות. אני בשמאל. מה שקרה זה תהליך, אני אומרת לאנשים, זה לא שהתפקחתי, שיניתי דעות, שיניתי עמדות, קרה כאן תהליך מאוד אמפירי. הייתה לי הנחת יסוד, שהיה לה הרבה מה להתבסס, שמה שעומד בינינו לבין שלום, זה מדינה פלסטינית. ועכשיו מגיע הדבר שהרבה אנשים שוכחים, רוצים למחוק, זה נבדק. כמה פעמים? ברק, אולמרט, שרון, זה נבדק. וזה כשל. בעצם ראינו שזה לא מה שעומד בינינו לבין שלום. ואז יש את אוקיי, אז אם הנחת היסוד כושלת, עשינו ניסוי מדעי. עכשיו, מה הנחת היסוד שמסבירה? את הנתונים, את הראיות. והנחת היסוד, היא תמיד אני מביאה את הציטוט של בווין, שר החוץ הבריטי, מפברואר 47, היהודים רוצים מדינה ריבונית, והערבים רוצים שליהודים לא תהיה מדינה. כלומר, התזה החלופית לעלמה הסכסוך, זה שהוא סכסוך בין זה שיהודים רוצים מדינה, לבין זה שהערבים רוצים שליהודים לא תהיה מדינה. ואת מי הכי קל לרצות? את מי הכי קל לרצות? מה זאת אומרת? את הערבים. זאת אומרת, ברור לי למה הוא בחר בצד הערבי. ברור. כי אם הם רוצים מדינה, והם רוצים שלא תהיה להם מדינה, אז אם תתמוך בערבים, יש סיכוי פה לשקט. אם תתמוך ביהודים, זה סכסוך ארוך, טווח. אלא אם כן יש שינוי זהות בצד השני. נכון. אחד הדברים שעדי ואני מעדכנים בספר החדש, זה באמת אנחנו משתמשים בהיסטוריה כדי להאיר דפוסים שחוזרים על עצמם כל הזמן, ואחד הדפוסים האלה זה לקחת את העמדה הערבית הבלתי מתפשרת כנתון. כלומר, זה מה יש. ואתה לא רואה שהמערב מאתגר את העמדה הערבית, אלא תמיד מפעיל את הלחץ על ישראל. כי על ישראל יותר, או על היהודים, או על היישוב היהודי, מאוד יותר קל ללחוץ. והבעיה היא שבגלל שהערבים רוצים שליהודים לא תהיה מדינה, גם כשישראל מוכנה להתגמש, וישראל תמיד מוכנה להתגמש, בניגוד לנורמות מקובלות, מפעילים עליה לחץ שלא מפעילים מול אף גורם שניצח במלחמות, למשל, אבל הגמישות היהודית אף פעם לא מספיקה, כי הערבים רוצים שליהודים לא תהיה מדינה, ואם יש לנו one non-negotiable, זכותנו יאמר, על זה אנחנו נלחמים, זה שתהיה לנו מדינה קטנה יותר, זה פחות חשוב. העיקר שמשהו יהיה לנו, ועל זה אנחנו נלחמים. אבל כן, הדפוס הזה שהנטייה היא לקחת את העמדה הערבית, ולא לאתגר אותה בכלל,
הוא דפוס ותיק. תגידו אולי שוב את המשפט האחרון בניסוח קצת שונה. לא הבנתי מה זה אומר, לקחת את העמדה הערבית ולא להתגמש את דפוס ותיק. אז למשל בספר... כאילו נגיד באוסלו, דמיינו אותם כמשהו אחר. באנפוליס דמיינו אותם כמשהו אחר. ברק ודייוויד דמיינו אותם בתור משהו אחר. תמיד הלבשנו עליהם מחשבות שהן לא שלהם, אלא מחשבות שהן שלנו. אוקיי, אז זה דפוס אחר. יש דפוס אחד, זה כשהם אומרים לך את האמת, יטבח אל יהוד, אז אנשים באים לישראלים ואומרים, תראו, אולי בכל זאת אפשר לפגוש אותם, מה שנקרא, בחצי הדרך. זה דפוס אחד. אנחנו מתארים שבעצם אבי הדפוס הזה, בהרבה מובנים זה הרוזן ברנדוט, ממש מראים ביומן שלו, הוא יוצא מפגישות עם הערבים, הערבים אומרים לו, לא יקום ולא יהיה, לא תהיה ליהודים מדינה, שום דבר, והוא יוצא, אומר, הייתה לי פגישה מצוינת, שוחחנו, היה יופי, הייתה כזה, והוא יוצא מפגישות עם היהודים שאומרים, תראה, לא, אנחנו רוצים מדינה, לא נגיש את צווארנו לשחיטה, הוא יוצא עצבני מהפגישה, אלה אנשים קשי עורף, אי אפשר לדבר איתם, אז אנחנו אומרים, ואז הוא באמת מייצר המלצה שמנסה, למרות ההישגים של היישוב במלחמה, הוא מנסה בעצם לבטל את הריבונות היהודית בכל מיני דרכים. אז זה דפוס שהתקבע. הדפוס שאתה מדבר עליו, הוא דפוס שכבר הולך אלינו, ליהודים. אנחנו כבר כל כך נואשנו מהסיכוי שמשהו ישתנה, זה שאז אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים, או שאנחנו כבר אומרים לעצמנו, יאללה, כפות זה, כאילו לחיות כעם שמקבל כפות זה מנת חלקנו, כלומר, אנחנו לפעמים הופכים את זה לאידיאולוגיה, כלומר, אין ברירה, חייבים לתת הספקה לאויב בזמן מלחמה, שמעתי פקיד שאומר, זה ערך יהודי, מה שנקרא, למה לא? אבל אנחנו כבר כל כך מקבלים את הכפות האלה, שאנחנו הופכים את זה כבר כמעט לאידיאולוגיה. אז כן, גם זה דפוס שאנחנו מצביעים עליו. אבל אם אני רגע חוזר באמת לתשובה הראשונה, לשאלה הראשונה ששאלתי והתשובה הראשונה שלך, את בעצם מתארת את זה את לא השתנית, עזבי רגע את 7 לאוקטובר, אלא באופן כללי, ופתאום החברה הישראלית, איפשהו שם, באינתיפאדה הראשונה, שאתה מתארת את המלחמה הזאת כאירוע מכונן, היא השתנתה. זאת אומרת, הלוחמה הפסיכולוגית הופנמה אצלנו לחלוטין, באופן שאנחנו הופכים את זה אפילו לאידיאל, יהודי וזה. אז כאן צריך לשלב כמה דברים. כן, האינתיפאדה הראשונה הייתה דרמטית, באמת בהיפוך הדימויים שלה, ובכך שאכן השלחנו עליהם, שהם עם שמבקש מדינה, סיום כיבוש, משהו מוגבל ושניתן להשיג. זה דבר אחד. צריך לזכור גם איך נראו שנות ה-90. אנשים היום אומרים, איך יכולתם להיות כל כך נאיבים, אוסלו, כל זה. אני אומרת, תזכרו מה קרה בשנות ה-90. בשנות ה-90 קרו כל הדברים שאמרו לנו שלא יקרו אף פעם. ברית המועצות קרסה, מדינות מזרח אירופה השתחררו, הפכו לדמוקרטיות, אפרטהייד בדרום אפריקה הגיע לקיצו, מנדלה השתחרר מהכלא, צפון אירלנד חתמה על הסכם שלום, האיחוד האירופאי הפך לאיחוד, פתאום באמת כזה גל של שלום ותקווה ושטף את העולם, היה לו שם, קץ ההיסטוריה, אז אתה אומר, אז אולי גם בפינה אצלנו פה, בפינה הקטנה בעולם, אולי גם כל הדברים שחשבנו שלא יקרו, הולכים לקרות. וזה גם התקופה שאש"ף, בגלל שהוא מאבד את החסות של ברית המועצות, הוא מבודד בעולם הערבי בגלל התמיכה בסדאם חוסיין, מתחיל להשתמש במילים כמו שתי מדינות, הגדרה עצמית, צדק, ואנחנו, השילוב של כל הדברים האלה ביחד, יוצר את הסביבה שאומר, כנראה שהגיעה העת. אבל גם היום שוב, את אומרת, מבקרים אתכם, למה בשנות ה-90 הייתם כל כך נאיבים? וגם אני הייתי במחנה הזה, בית מפאיניקי, מרץ, הייתי בנוער שינוי גם, בכל מחנה השמאל ככה ביקרתי טוב טוב, אמנם כבן נוער ולא כמבוגר, אז לא אפשר להאשים אותי, האשמות חריפות מדי, אבל היום גם כשאני נגיד מדבר עם אלון ליאל, בוא התראיין, והבן אדם, כשדחקתי אותו באמת לפינה, הוא אמר, אני מאמין בשלום, אל תיקח לי את האמונה, אל תיקח לי את הזהות שלי בעצם. זה חלק משמעותי מהזהות שלו, ואני מניח שגם את לא תצליח לשכנע קבוצה מסוימת בתוך השמאל הישראלי של היום, בלקחת להם את הזהות שלהם. אז קודם כל אתה צודק לחלוטין, שיש אלמנטים כאן שהם זהותיים, אמוניים,
שאדם לא יוותר עליו. אני נתקלתי בו, הייתה משלחת של חברות קונגרס בחירות, היו בארץ לפני כמה חודשים, נתתי כרגיל את התדרוך הרגיל, ואז אחת מהן אומרת, אבל לא יכול להיות, בטוח יש פלסטינים שחושבים אחרת, זה תמיד הדבר שהכי שאלו אותי כל השנים, את מגזימה, את מכלילה, ותמיד התשובה שלי הייתה, זה לא עליי, אני לא מנסה לשכנע אתכם, זה לא טיעון, זה אמפירי. אתם חושבים שאני מתארת תיאור מוגזם. בבקשה, לכו, נורא קל להפריך את הטענה שלי, תביאו לי פלסטינים שבקולם, בדמותם, אומרים בצורה ברורה, אנחנו מכירים בזכותו השווה של העם היהודי להגדרה עצמית, אנחנו רק רוצים לחיות לצד המדינה היהודית, לא מן הנהר ועד הים, אנחנו לא פליטים, אין לנו שוויון, אני אומרת להם, לכו, תבואו. עכשיו, כולם חוזרים עם אותם 3 אנשים שאני מכירה כבר ב-20 שנים האחרונות. אז אני אומרת את זה, זו התשובה שלי לאותה חברת קונגרס, ואז התשובה שלה היא זו. I don't believe you, they must exist. נקודה. ואני מודה שלכמה שניות הייתי בסוג של הלם. מהכינות. לא, מהאמוניות. כלומר, היא לא אמרה לי למשל, אני חברת קונגרס בחירה, אני הולכת להשתמש במעמד שלי כדי להוכיח שאת טועה, אני הולכת להראות לך שיש פלסטינים כאלה, תגובה לגיטימית לחלוטין. היא השאירה את זה ברמת האמונה. אינני מאמינה לך, הם בטוח קיימים. זהו. אז אני מסכימה איתך, יש אנשים שמבחינתם זה נעצר בשלב האמוני, ואין עם מי לדבר. אבל אני קוראת לעצמי היום, למי שחשוב לו השלום, על זה אני לא מוותרת. אני קוראת לעצמי פעילת שלום ארוכת טווח, משתמשת בפרקי, מה שקרה פרקי אבות, לא עלינו המלאכה לגמור וכל זה. אין בעיה. תחתור לשלום. זה בדיוק הטענה שלי, ישראל צריכה לחתור לשלום. רק להבין שמה שעומד בינינו לבין שלום, זה לא ביבי, ולא מדינה פלסטינית, ולא שנצא מהשטחים, ולא לפרק התנחלויות, כל הדברים שכולם באיזשהו שלב עשינו או לא היו. מה שעומד בינינו לבינם, זה האידיאולוגיה שלהם שרוצה שלא נהיה ריבונים. זה מה שעומד בינינו לבין שלום. אז עד רבה, בוא נחתור לשלום כמה שלא ייקח. אבל שנבין מה עומד בינינו לבין שלום. אני לא יודע אם הקשבת, אבל אני בטוח שאת מכירה את זה גם בלי צורך לשמוע את השיחה הזאת, אבל יש עורך דין אחד שנקרא ציון, והוא התראיין אצל גם דניאל דושי, כמו שאת התראיין שם, והוא מתאר איזושהי מין תופעה שיש תמיד חלוקה 50-50 בין המחנות של השמאל והימין בכל העולם. כן. זאת אומרת, גם בארצות הברית, בסקרי דעת קהל זה 50 ו-47 ואיפשהו הדבר הזה, המחנאות הזאת בעצם מכלילה את כל האנשים בתוכה. זאת אומרת, קשה לך מאוד לצאת מהחברה, חברים, שיח רווח. זאת אומרת, אנחנו לא באמת חושבים, שוב, לא אני ואת, אלא רוב האנשים לא באמת חושבים, אלא הם בתוך מחנה, והם לא מוכנים ששום טיעון יציא אותם מתוך זה, אלא הרציונל משמש אותנו רק כדי להצדיק את היותנו בתוך האמונות הרווחות של המחנה עצמו הקיים. אבל מה שהוא מתאר, יש בו משהו, קודם כל, התופעה שהוא מתאר היא תופעה נכונה, שהרבה עמדו עליה לאחרונה. יש בה קודם כל מרכיבים של השתכללות התהליכים הפוליטיים. כלומר, פעם בפוליטיקה היה ניצחונות, כלומר, פתאום 70%, זה. עם השתכללות הפוליטיקה, הסקרים, המסרים, קבוצות המיקוד, נוצר מצב שנכנסנו לעידן כמעט פוסט-אידיאולוגי, שבו אתה אומר, אוקיי, אני המפלגה הרפובליקנית, אבל כדי להגיע ל-50 פלוס 0.1%, אני עכשיו אהיה המפלגה של ה-working class, ואז פתאום שחורים והיספנים יצביעו עבורי. כלומר, רואים למשל בהצבעה האחרונה לטראמפ, למפלגה הרפובליקנית, יש שינויים דרמטיים במי מצביע, אבל שוב, המספרים הם נורא קרובים. אז חלק מזה זה תהליך גלובלי של שכלול הפוליטיקה ליצירת מחנאות וליצירת מתח שעומד על 50.01, כי זה בעצם המקום, זה האופטימיזציה הפוליטית של כל מחנה. וזוהי תופעה נפרדת. זה כן נכון דבר נפרד, שינויים אידיאולוגיים עמוקים, בדרך כלל לעתים נדירות קורים בגלל שמישהו שכנע.
דיברת על 7 באוקטובר, וכל הזמן אני כאילו אומרת, לא, אבל כתבנו את זה לפני. אבל מה קרה? עדי ואני, כשהציעו לעדי ולי להתקן את הספר, אז עדי אמר לי, מה נכתוב שם? אמרנו לכם? אמרתי לו, in so many words, בגדול. אבל כאילו, הוא הרגיש שאין לנו מה להוסיף. בסוף מצאנו, אבל הרעיון הוא שזה שהרבה אנשים פתאום קוראים את הספר, או מוכנים להקשיב, או מתעניינים במה שיש לנו להגיד, או לי יש המון סרטונים באנגלית, פתאום המון אנשים, מה שנקרא יהודים מזוהים עם השמאל, הדמוקרטים האמריקאים, מקשיבים לזה. זה לא בגלל שהטיעון שלי פתאום נעשה נורא משכנע. המציאות קראה קרע, ויצרה לרגע פתח שאנשים אומרים, אוקיי, אז מה שחשבתי לא מסתדר עם מה שאני רואה, ובמקום הזה נוצר פתח לאנשים לשנות דעות. עכשיו, נכון שיש אנשים שמיד יחזרו ויגידו, זה בדיוק מה שמסתדר, והם לא ישנו דבר. אבל כן, לפחות החוויה שלי זה שיש המון אנשים שמוכנים להקשיב, מוכנים לשקול מחדש, בדיוק במפגש הזה בין הקרע שנוצר במציאות לבין הנחות היסוד. אני חושב ש7 לאוקטובר, יותר משהו הזיז אנשים בין מחנות, הוא שמר על אנשים במחנות שלהם. זאת אומרת, אני לא פגשתי הרבה מאוד אנשים שהם היו לפני זה בשמאל, שהם פתאום עברו לימין, זה מעטים, וגם אם הם, נקרא לזה, קרתה להם איזו טלטלה, הם עדיין דבקים באיזשהו דף מסרים של המחנה שלהם. אוף דה רקורד, אני מדבר על אנשים רגילים, פשוטים, לא מול מצלמה. אתה מדבר איתם ואתה אומר, רגע, אבל הם בסוף עדיין נשארו עם הקו של המחנה. אז יכול להיות שכל המחנה זז קצת, אבל הם עדיין בתוך אותו מחנה בדיוק, מבחינה נגיד זהותית, תרבותית. אז לדעתי זה רק תופעה זמנית. תראה, גם אם היית מדבר איתי 2 דקות ורבע אחרי קריסת המשא ומתן בקמפ דיוויד ב-2000, והאוטובוסים המתפוצצים, עדיין הייתי מדברת אותו דבר. כלומר, למעשה התהליך שאני מתארת בספר, הוא תהליך בגדול של בין 5 שנים ל10. כלומר, עוד משהו קורה ועוד משהו קורה, ואני שואלת שאלות, ולומדת, ונפגשת, ודברים, יש תהליך מסוים. אז אני חושבת שאנחנו בתחילתו של תהליך, שאני מסכימה איתך, במובן מסוים, נראה כאילו לא זז כלום. אותם אנשים, ואותם פוליטיקאים, ואותן מפלגות, ואותם מסרים, וכל אחד אומר, 7 באוקטובר מוכיח את מה שאמרתי תמיד, ולכאורה לא זז כלום. אני רואה ומרגישה שזז המון מתחת, ורק הולך ומתגבש למשהו שעדיין אין לו ביטוי. אין לו ביטוי עדיין בשפה, אין לו עדיין ביטוי פוליטי, אבל אני חושבת שזה רק, אנחנו פשוט, זה עדיין לא קיבל את הביטוי שלו. אז בעצם, מכל מה שאמרת, נגיד ב10 דקות האחרונות, נראה שבתפיסה הפשוטה של הרבה מאוד אנשים, הפוליטיקאים מנהיגים את הציבור, ואת אומרת, לא, הפוליטיקאים פשוט משקפים את המקום הרגשי, האידיאולוגי שהציבור נמצא בו כרגע, ואז הם מתארגנים בעקבות סקרי דעת קהל, קבוצות מיקוד, סביב ה-50-50 הזה. זה במצב רגיל. זה נגיד מה שקורה עדיין עכשיו. אני לא חושבת שזה מה שיקרה בשנים הקרובות. אם יורשה לי, אחד הדברים שאני רוצה להשתמש בהצבעה שהייתה בכנסת על נושא אונר"א, כדי לטעון שהשתנה משהו עמוק. מה שגיליתי במשך השנים זה שאונר"א נתנה לי כמעט סוג של קריסטל בול כזה, לדעת את העתיד. כדור בדולח, לדעת מה העתיד. דרך העיסוק באונר"א ראיתי שישראל מזלזלת בפלסטינים ומכורה לשקט. דרך העיסוק באונר"א ראיתי שהפלסטינים רציניים, ומבחינתם 7 זה תוכנית פעולה, זה לא חלום. ראיתי את האופן שבו המערב מממן ומתגמל את זה. ואני טוענת ששוב אונר"א נתנה לי סוג של כדור בדולח בהצבעה. לפני 3 חודשים הייתה הצבעה בכנסת. אני חייבת לשדר לאנשים כמה ההצבעה הזאת הייתה חריגה בתולדות ימי הכנסת. מה קרה בה? קואליציה ואופוזיציה, מקיר לקיר, כל סיעות הבית מלבד הסיעות הערביות, הצביעו בעד הצעת חוק בנושא לא שולי, שישראל תסיים את שיתוף הפעולה שלה עם אונר"א, נושא שעומד בלב הפעילות הדיפלומטית, הצבאית, המדינית של מדינת ישראל.
חברי הכנסת לא היו צריכים את החוק הזה, הממשלה יכלה לבצע את מה שהחוק דורש בלי חוק, אבל קרה דבר כמעט שלא קרה בתולדות ימי הכנסת, הכנסת ביצעה את עבודתה כמייצגת הציבור, או הלך הרוח הציבורי, מול הממשלה, כפי שראוי לכנסת לעשות, כמייצגת הריבון. הממשלה לא רצתה את החוק הזה, עדיין לא רצה אותו, מנסה לברוח ממנו. מה זה הממשלה? נתניהו? נתניהו לא היה בהצבעה, גלנט לא היה בהצבעה, ממש לא רצו את הכאב ראש הזה. כלומר, הממשלה כממשלה לא הייתה מעוניינת בחוק הזה. אבל, במובן הזה, וזה לא רק שהם לא רצו את החוק, הם המשיכו להתנהל כאילו 6 באוקטובר היה אמת ולא שקר מוחלט. הם המשיכו להתנהל כאילו אפשר להמשיך עם אותם דברים, אותם שקרים, אונר"א היא הרע במיעוטו, אונר"א היא גורם מיוצב, אונר"א הוא ארגון הומניטרי, כלומר נשארו עם אותם שקרים של 6 באוקטובר, אבל הציבור כבר לא שם, או ככל שאפשר לדבר על הציבור, אבל הלך הרוח כבר לא שם, ואז חברי הכנסת במובן מסוים נענים לרוח הזאת, והם אומרים, אנחנו נייצג את הציבור, גם אם הממשלה והצבא עדיין תקועים. ואני טוענת שההצבעה הזאת היא סוג של כדור בדולח, להתארגנות מחודשת שתקרה פוליטית, תפיסתית במדינה. אז דווקא כן מסכימה איתי, שבעצם בסופו של דבר פוליטיקאים לא מנהיגים אותנו, מלבד כמה פוליטיקאים שיודעים להפנט את הציבור, נגיד שם קוד נתניהו, או שם קוד אנשים מאוד כריזמטיים, אלא הם משקפים את מה שהציבור מרגיש. בסוף, ברמה הכי גדולה, הפוליטיקאים הם יצורים של תמריצים. הם בסוף נענים לתמריצים הציבוריים, למה שהציבור מתמרץ. פוליטיקאים שאנחנו קוראים להם בדיעבד מנהיגים, הם בדרך כלל כאלה שיש להם לפחות יכולת לזהות, שהציבור נמצא כבר במקום שהוא לא איפה שכולם חושבים שהוא נמצא, והם נותנים לזה ביטוי. אין, למעשה, אני טוען שאין דבר כזה מנהיג שלגמרי שובר שורות, שהולך לזה. יש מנהיגים שיודעים לפעול במעטפת הכי רחוקה, של איפה שהציבור שלהם אפילו לא יודע שהוא נמצא. אבל אין מנהיגים שסתם ככה מחליטים על זה כמה שבא להם, וזה מנותק מאיפה שהציבור נמצא. אין דבר כזה. נגיד צ'מברליין, הרבה אנשים אוהבים להאשים אותו. לא, זה... אבל מי שמכיר את ההיסטוריה של ממש... בריטניה. של דעת הקהל בבריטניה, יראה שצ'מברליין היה מה זה ימני, מה זה רצה בכל דרך להכין את אנגליה למלחמה, אם אני זוכר נכון, כשהוא חזר מהפגישה הראשונה, הקושי שלי בזה, הוא חזר מהפגישה הראשונה או השנייה, אבל מה שאני אומר עכשיו הוא בוודאות, כשהוא חזר מהפגישה, או הראשונה או ממינכן, הוא הורה להכפיל את התקציב של הספיטפייר, פי 3, ולהכין את בריטניה למלחמה. הוא אמר, היטלר הולך למלחמה, דחינו אותה אולי בשנה, שנתיים, אבל הוא הולך למלחמה, אנחנו חייבים להיות מוכנים, דעת הקהל לא מוכנה, היא רוצה שלום, היא רוצה peace and our times, אבל אנחנו ממש לא הולכים לשם. אבל זה בשלב מאוחר יותר, ואתה לחלוטין צודק שלאורך כל שנות ה-20 וה-30, בגלל הטראומה של מלחמת The Great War, היא עדיין לא הראשונה, אבל אף אחד לא רוצה מלחמה, כלומר התפיסה היא איך עושים כל דבר אפשרי שלא תהיה עוד מלחמת עולם. יצא שבאמת ערב ה-7 באוקטובר קראתי ספר מעולה באמת על הפייסנות הבריטית, שנקרא Appeasement, ומה שהספר הזה בעצם מראה, שבאמת צ'מברלין בסוף שיקף את רצון העם הבריטי לפייסנות, ואני חייבת להגיד שאני חושבת שזה גם מצבנו פה. כן. מה זאת אומרת? שאני חושבת שבסוף נתניהו עמד במקום ששיקף רצון עמוק לפייסנות, כלומר הוא מכר לנו... בציבור? גם בימין? כן, רוצים שקט, רוצים... מה שהוא עשה מול הימין זה לדבר tough talk, כלומר לימין הוא מכר מילים, ולרוב הציבור הישראלי הוא מכר שקט. וגם אלה היו שקר. אבל מה שהוא ידע לזהות זה שהציבור הישראלי מכור לשקט, ובסוף הוא קנה בריבית דריבית, הוא משכן את העתיד, כרגע זה כבר ההווה והעבר שלנו, של הציבור הישראלי, תמורת שקט מדומה, ואת הימין הרגיע בדיבורים, מה שנקרא חריפים, שלא עמד מאחוריהם דבר. העניין הוא שאם פוליטיקאי נמצא על המגרש מספיק זמן,
אז אתה כבר לא מאמין לו. ברגע שהוא כל הזמן מאכזב אותך. זאת אומרת, אני הגעתי לעסקת החטופים האחרונה עם אפס ציפיות מנתניהו, והצלחתי להתאכזב. זאת אומרת, זה הגדרה. לא, הבן אדם לאורך שנים, בצוק איתן, אני ממש זוכר את מלחמת המילים בצוק איתן, כל ערב, צוק איתן, נתניהו עולה על הבמה, אומר, מחר, בקרוב, זה כמו פרימיירה חגיגית, זה פרומו, וגנץ עולה אחריו הוא הרמטכ"ל, עולה, ומחר, וזה, והישגים, ופיצוצים, וזה, אוקיי, ובסוף אפילו הייתה כניסה קרקעית, מה, היה איזה משהו מוגבל כזה, מטרו, מכרו לנו סיפורים. אוקיי, אחרי הערב הראשון והערב השני אמרתי כבר, אוקיי, הבנתי, לא עומד לקרות כלום. ולא הייתה לי תקווה למחרת שיקרה משהו. והוא פה כבר עוד עשור, ואני באמת לא מבין איך אנשים עדיין מאמינים לו. לא מאמינים, אבל איך הוא נוטה בהם בכלל תקווה? לזה אני מודה שקשה לי לענות. הספר הבא, הספר הבא. לא, אבל אני חושבת מה שנקרא remains to be seen, נראה אם באמת, אבל זהו, כלומר, זה לא איפה שהציבור הישראלי, לדעתי ברובו הגדול נמצא. לדעתי, הרוב המכריע לא מוכן לחיות כבר חיים של שקר, של משכון העתיד, של צבירת חובות, ודיבורים על ישראל אימפריה, בזמן שממשכנים את כל הנכסים שבנינו פה. אז בואו ניקח את המשל הזה, ונלך לנמשל, לעסקת החטופים, שממש היום אושרה בממשלה, היום אושרה בקבינט, ומחר לצערי כנראה תאושר בממשלה. למה פוליטיקאים לא איתנו? זאת אומרת, אני חושב שיש פה שתי תופעות. דבר ראשון, אני חושב שפוליטיקאים לא מקשיבים, לפחות למחנה שלהם. זאת אומרת, רוב בוחרי הליכוד, אני חושב, לא רוצים בעסקה, וכנ"ל לגבי רוב בוחרי ציונות דתית, בן גביר, וכו', לא רוצים בעסקה. והממשלה, ימין על מלא, הולכת לעסקה כנגד רצון הבוחרים שלהם. אז שוב, זה קשה להגיד מנקודת המבט של הבוחרים, אבל אני כן יכולה להגיד שיש משמעות כאן, שוב, לפער שנפער בין המילים לבין המציאות. בסדר, בהחלט הרבה אנשים יכולים להגיד, אנחנו לא רוצים ללכת לעסקה של, לצורך העניין בעצם נותן לחמאס את מה שהוא מבקש, משאיר אותו בשלטון, אנחנו לא מוכנים, אנחנו הולכים לניצחון מוחלט, כן? בהחלט עמדה לגיטימית לחלוטין, אבל כשאתה רואה אחרי חודשים, פער מטורף בין המילים לבין ההתנהלות, אז אתה אומרת, יאללה, כלומר, אז אין עם מה לעבוד, אין מנהיגות, כלומר, אז לפחות, אז נעשה את זה ונביא כמה מהאנשים שלנו הביתה, כי המנהיגות שלנו רק מדברת, לא עושה. עכשיו, אני לא יודעת שהרבה אנשים מנסחים את זה ככה, חלק, קראתי כמה ביקורות שאנשים אמרו, כן. כלומר, אם כל מה שאנחנו יודעים לעשות זה לדשדש, אז לפחות נחזיר אנשים הביתה. אבל, ויש אנשים שאומרים אפילו משהו שקצת יותר... כלומר, אם אנחנו מדשדשים, אז בואו נחתור להפסקת אש, שנותנת גם בונוס יפה של החזרת החטופים. כן, כי... העיקר זה הפסקת אש. כן, כי את האלטרנטיבה אנחנו לא משיגים, כלומר, אנחנו לא מצליחים לנצח, זה לא רץ לשום מקום, המנהיגים רק מדברים, אבל לא באמת עושים. אני למשל, יש 4 דברים שיכולתי לראות בהם אינדיקטורים מההתחלה, האם ההנהגה הזאת באמת חותרת לנצח או לא. אני בהרבה פוסטים שכתבתי אחרי 7 באוקטובר, כל הזמן השוויתי דווקא בין מדיניות הפייסנות הבריטית, לבין מה כי בדיוק קראת הספר. זהו, בדיוק קראתי את הספר, אז פתאום היה לי את כל הידע הזה. אבל כן, ובאמת ההקבלות היו אדירות. אבל אתה אומר, אוקיי, אולי התעשתו. מה האינדיקציות? אז היו 4 אינדיקציות. אינדיקציה אחת זה הגדרת האויב. בזה נפלנו מיד ונכנענו מיד. מה, שלטון חמאס ולא חמאס? או שלטון חמאס? הפלסטיניות. כלומר, זה שהאויב הוא רק חמאס, חמאס הוא בסך הכל הזרוע הביצועית של החזון והאידיאולוגיה הפלסטינים, זה הכל. ברגע שהגדרנו את זה רק חמאס, אני השוויתי את זה שארצות הברית מכריזה בדצמבר 41, מלחמה על טייסים יפנים. אז זה מה שעשינו. אז הגדרת המלחמה הייתה מוטעת, נכנענו, אני יודעת שזה כניעה, כי ביידן בא לפה, נתן נאום, סיפר על הרוע, נאום יפהפה, על הרוע
שהשתחרר באותו יום, הרשע, ואז הוא אומר, אבל חמאס לא מייצג את הפלסטינים. זה הרגע. וואלה. אני זוכרת, שמעתי את זה בזמן אמת. אמרתי, אוי, אנחנו נשלם בריבית דריבית על הדבר הזה. עכשיו, זה היה הרגע למנהיג לקום ולהגיד, תודה הנשיא ביידן על כל מה שאתה עושה עבורנו, אבל למרבה הצער, חמאס מייצג את הפלסטיניות באופן הכי עמוק. לכן האופוריה ב7 באוקטובר. כל הראיות הן שהוא מייצג. נשמח לראיות אחרות, כל עוד אלה ראיות, לא נשלח חיילים למלחמה שמבוססת על שקר. קנייה ראשונה. לא יכול להיות. חייב להיות מישהו כזה פלסטיני שלא תומך בחמאס. כן. כמו החברת קונגרס. כן, בדיוק. 2, מרגע שנכנעת והגדרת את האויב לא נכון, אז אתה מתחיל לתת הספקה, כי הם לא האויב בעצם. אז כל הנושא הזה של לתת הספקה לאויב בזמן מלחמה, דבר שהוא ללא תקדים, ללא כאילו השוואה, אויב שמחזיק בחטופים שלך, אויב שנלחם בך, אויב שבאופוריה על משהו הביצע לך, אתה נותן לו הספקה. היו איזה 2 קומיקאים, כשישראל התחילה לתת דלק, הוא אומר, מאשימים את המשפחות של החטופים, שההפגנות נותנות דלק לחמאס. הוא אומר, אתה יודע מה נותן דלק לחמאס? דלק. כלומר, אז זו הייתה קנייה שנייה. קנייה שלישית, איומה בעיניי, קטר. היחס לקטר כגורם חיובי, כגורם שבאמת, קטר עובדים 24/7, לפני ה7 באוקטובר וודאי לפני, בזה שחמאס, שהאסס שלהם חמאס יישארו לשלוט בעזה. ובינתיים, מה שנקרא הישג יפה מאוד. ולא עשינו נגדם כלום. להפך, נתנו להם את המעמד הזה. עכשיו, קטר היא בסך הכל מאפיה עם הרבה נפט. גז. וגז. והדימוי שלהם, הדבר שבאמת הכי חשוב להם בעולם, זה הדימוי שלהם. לכן הם קונים קבוצות ספורט, ומלונות יוקרה, ומכוני מחקר, ופוליטיקאים. עכשיו, ישראל הייתה בעמדה לפגוע בדימוי שלהם. תאר לך שמדינת ישראל, במקום להתעלל במשפחות חטופים ולהסית נגדם, הייתה אומרת, עכשיו על חשבוננו, תקציב, כולכם נוסעים, וושינגטון, לונדון, פריז, בריסל, מול שגרירות קטר, כל הזמן, עם תמונות החטופים, let them go, let my people go, אתם מחזיקים אותם, אתם הספונסרים של חמאס. זה התנהגות של מדינה שיודעת מי האויב שלה. וכמובן מצרים, הפרמטר הרביעי. במשך, עד שפילדלפי הפך לסלע קיומנו, אז 11 חודשים, לא היינו שם, נכון? ב-11 חודשים האלה התנהגנו, אני קוראת לזה, הגבול הנעלם ממצרים. כאילו, מה שנקרא, יש רק עזה מול ישראל, אין מצרים, ונזהרנו בכבודם, ולא דיברנו על המשחק הכפול שלהם, ושום אחריות, כלומר, כלום. אז כל הדברים האלה, הם היו מבחינתי 4 אינדיקטורים, כתבתי על זה בשלב די מוקדם, שלא באמת חותרים לניצחון. ככה לא נראה מי שחותר לניצחון. ואפשר גם לדבר צבאית, יש עכשיו מומחים יותר צבאיים, אומרים בסוף מלחמה צריך, אתה מתקדם, אתה כובש, אתה שולט על שטח, אתה לא עושה פשיטות ממסדרונות, אלה יותר היבטים של אסטרטגיה צבאית, פחות המומחיות שלי, אבל יש דרך שבה אתה מתנהג מדינית וצבאית כשאתה מנסה לנצח, ויש דרך שבה אתה מתנהג כשאתה לא מנסה לנצח, ולדעתי הרבה בימין גם הבינו שלא ממש מנסים לנצח. אני אהבתי שיצאה הודעה מהליכוד אתמול, כשבן גביר אמר שהוא פורש, אמרו, הוא יפיל ממשלת ימין. אמרתי, זה נחמד שהם עוד חושבים שממשלת ימין זה מותג. כלומר, שזה משהו שאנשים אומרים, לא נפיל את זה. כלומר, זה כאילו, אין פער יותר גדול. הוא יפגע במותג סוסיטה. מה זה הדבר הזה? הוא יפגע באיכות הלבשה של עטה. דווקא אתה החדשה סבבה. לא ידעתי שיש עטה חדשה. אבל כאילו, חבר'ה. ואז אני שואל, את השאלה המאוד פשוטה. למה נתניהו לא רוצה לנצח? כי הוא בעצם הוביל את המדיניות הזאת. אז אפשר היה להגיד עד לפני כמה חודשים, גלנט מנע ממנו, האמריקאים מפעילים לחץ, אבל טראמפ פתאום מפעיל, נראה לי שטראמפ מפעיל לחץ על מי שרוצה שיפעילו עליו לחץ, או על מי שמאותת שהוא רוצה easy way out. למה נתניהו לא רוצה לנצח? מה הקטע?
אז אני רואה את כל החבר'ה הנחמדים פה. כן, נתניהו עוד לא פה. צריך לחזור לשטטל. כלומר, אני חושבת שיש משהו באופן עמוק, מאוד גלותי, מאוד שטטלי, בתפיסת העולם שלו. הוא כאילו הכי רחוק בזה. הוא הכי קיסינג'ר, כאילו. הכל בכאילו, הכל בכאילו. כלומר, זה... ודווקא בגלל שהכאילו מאוד חזק, אז לוקח המון זמן להבין שזה כאילו. כלומר, צריך שהמציאות תיתן לנו שוב ושוב מכות, כדי להבין כמה זה הכל כאילו. אבל מה זה אומר לחיות בשטטל? זה בסוף לחשוב שכפות זה המצב הקיומי שלנו. וכשאחרי הרצח של יובל קסטלמן, נתניהו אמר לדעתי... רגע, זה לא הרצח. לא, זה היה הריגה, אז רגע את ההגדרה המשפטית. אוקיי. אני רגע אגיד מי היה יובל קסטלמן, לא כולם זוכרים. היה פיגוע בצומת רמות, יובל קסטלמן הגיבור, הלך ועצר את המפגעים, ירה בהם, ולאחר מכן הוא נורא בטעות, או בזיהוי שגוי, כאילו שהוא מחבל על ידי חייל צה"ל. הוא לא נרצח אבל. בסדר, אז ננסח את זה, ההריגה שעל גבול לא בשוגג, אבל בסדר. כן, זיהוי כן, כן, אבל... אני לא חושב שחייל צה"ל רצה להרוג יהודי, הוא רצה להרוג מחבל. ברור שלא, רצה להרוג מחבל, אבל זה משהו לגבי החשיבה שאתה לא רואה מי עומד מולך. אבל אחרי שזה קרה, נתניהו אמר לדעתי את אחד הדברים הכי עמוקים שהוא אמר אי פעם. הוא אמר, אלה החיים. ואני זוכרת שחשבתי שזה אחד הדברים שנתנו את החלון הכי מעניין לתפיסת עולמו, ובמובן מסוים משהו כאילו שיקף אצלנו. שבסוף, כל יום שאנחנו קמים, והוא לא שואה, that's good enough לעם היהודי. ולכן אין חזון. ולכן אנחנו לא ננסה באמת לשפר דברים. ולכן כשנדבר על ישראל, שקט ואימפריה, זה יהיה בעצם כשאנחנו ממשכנים נכסים שבנו אנשים באמת עם חזון. אבל אנחנו לא באמת נפעל ולא נציג חזון ולא ננסה לשנות. פשוט אלה החיים. ואני חושבת שיש משהו מאוד, שהוא מאוד שטטל, מאוד גלותי, ולכן בעיניי הרגע הזה של אחרי 7 באוקטובר הוא גם רגע גדול של האם באמת אנחנו, וזה חוזר לשיחה שלנו בהתחלה, האם אנחנו באמת מבינים שבאנו פה, לא על תנאי, לא עד שהשעון יסתיים, באמת באנו להיות פה עם ריבון העומד בזכות עצמו. ונראה טוב, נראה, אם אני צריך לשקף רגע מה שאמרת, בכמה מילים, זה נורמלי שיהודים נרצחים, וזה נורמלי או סביר או מתקבל על הדעת, שכשמתבצעים פיגועים, אז גם יש ירי בשוגג באנשים נוספים. אלה החיים, מה אתם רוצים? ולכן במובן הזה, זה שהקמנו מדינה לא משנה. כי נותרנו במצב היהודי הקיומי. זה בעצם תפיסת העולם שהוא משקף לנו, ואני חושבת, כשאני אומרת שמשהו לדעתי השתנה, אני כן חושבת שחלק גדול מהציבור הישראלי אומר לא. אנחנו הולכים, ואנחנו ניאבק, ואנחנו נבנה, ואנחנו לא בשטטל. כן, אנחנו רוצים שינוי במצב הקיומי שלנו. בדיוק. אני רק סתם מדמיין, מה הייתה המשפחה שלי עושה אם היה לה ב-1944 בהונגריה, סתם אקדחים, ברמה הכי פשוטה. האם היה אפשר להוביל אותם ברכבות לאושוויץ? או אם לפני תאי הגזים הם היו אולי יורים באיזשהו חייל גרמני, או לא מתפנים מהבית, או אני לא יודע. זה סתם אמצעי פשוט וקטן, שהוא בגודל כף יד. מה שחשוב זה לא האקדח, מה שחשוב זה התודעה. כן. לא לחינם מורדי מרד גטו ורשה, הם חברי התנועות הציוניות. זה לא מקרי. בלבד. בלבד, בדיוק. בלי מצטרפים חדשים תוך כדי בחודשים האחרונים. כן. כלומר, את האקדחים הם השיגו בגלל שהם היו ציונים. לא, זה לא שהיה להם אקדחים במקרה. כלומר, מה שקובע זה התודעה. והתודעה שלהם הייתה כבר תודעה ציונית, ומימשו אותה בעצם במרד גטו ורשה. אז זה מה שקובע, לא האם יש לך אקדח או לא. אז לקראת סיום,
אני ככה רוצה דבר שלנו להודות לך שהגעת. יש לנו חלק מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס, אז אנחנו מזמינים את כל המאזינים להירשם כמנויים, לעזור לנו לפעול, לתמוך במפעל התקשורתי הזה, לעשות תקשורת קצת יותר טובה או הרבה יותר טובה, תחליטו אתם. ונשאל אותך עכשיו לגבי עסקת רצופים במובן הזה של איך את מפרשת את הפטליזם הזה שנמצא בשמאל, אפשר להגיד, של תומכי העסקה. הרי בסוף זה כן, זה הומני לתמוך בעסקה, אבל הרבה אמרו לי, תראה, גם ככה, לא המלחמה מדשדשת, אלא אתה לא צריך להביא את החטופים האלה בכוח, אז לפחות תביא אותם בזה, ואחר כך אולי נחדש, וכאילו, או הם אומרים לי גם את הדברים השטטליים האלה של גם ככה אנחנו נלחם פה עוד הרבה שנים, לפחות תביא את החטופים. מה קורה שם? מה הסטייט אוף מיינד בשמאל לגבי העסקה הזאת? איך הוא כל כך... ניסו לקרוא לזה משיחי. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.